איך לשגר טילי אוויר. דבר ראשון נדליק את הלייזר כאן, אחרי זה נבחר את הוויכרים עם Y, נדליק את השכבל עם O, נחפש מטרה, ננעל עם Enter, יהיה לנו TA בשכבל ו-6.5 שזה מרחק למטרה. העיגול הגדול זה בעצם הראש של הטיל, אז נצטרך לשים אותו בתוך העיגול הקטן שזה השכבל. נרים מאסטר ארם, עכשיו נוכל לראות שיש לנו C, אנחנו יכולים לשגר ולחץ פיקל ונודיע רייפל. רייפל. שימו לב לזמן, שיהיה פה 5, המטרה תיפגע.